בשדה מדברי רחב וריק עמדו שני לוחמים. האחד אחז בידו בחרב ארוכה, בעוד יריבו היה לא חמוש, פרט לזוג כפפות ברזל כבדות. השניים הסתכלו זה על זה, ולאחר רגע הם הסתערו אחד לעבר השני. הלוחם עם החרב הניף את חרבו והתקיף מלמעלה. יריבו הצליב את ידיו בהתגוננות, והחרב התנגשה בכפפות בכל צלצול מתכתי. הלוחם עם הכפפות חייך, וניצל את רגע הבלבול של יריבו כדי להכות אותו בבטן. הלוחם עם החרב הועט מרחק רב לאחור, ונפל על גבו בחבטה. הלוחם עם הכפפות לא היה יכול שלא לצחוק בקול ובזמזום. בלי להמתין רגע, הלוחם עם החרב הזדקק, אחז בחרבו בשתי ידיו, והתבונן על יריבו. מבטו היה מלא בהחלטיות, אבל באופן מעט מפתיע, לא היה זכר של טינה או כעס על יריבו. כשהוא רואה שיריבו רק מחכה להתקפתו, הלוחם עם האגרופים החליט לפעול. הוא רץ בהסתערות לעבר יריבו, הניף את אגרופו והתקיף. הפעם הלוחם בחרב היה מוכן, והתגונן מהאגרוף במיומנות. לאחר מכן הוא צעד לאחור, והתקיף בחרבו בקשת רחבה. אולם הלוחם עם הכפפות היה מוכן, והתחמק במהירות מההתקפה. הוא צחק שוב, וזינק בזריזות קדימה. הלוחם עם החרב ניסה להתגונן מהמתקפה, אבל יריבו שינה כיוון בהפתעה, היגף אותו מאחור, ונתן לו אגרוף חזק בגב. הלוחם עם החרב נפל על הקרקע, והחרב נשמטה מידו. הלוחם עם האגרופים עמד לידו וצחק בקול. שוב ניצחתי! המשחק נגמר. שחקן אחד ניצח. ג'וזף הסיר את משקפי המציאות המדומה מעל פניו, והתבונן על חברו, שעשה את אותו הדבר. זה 7-2 לי, אמר ג'וזף בחיוך מתנשא. כן, כן, אמר צ'אק שחייך גם הוא. אני לא מבין למה אני נותן לך להמשיך לבחור את המשחק. ג'וזף לא הפסיק לחייך, והניח את משקפי המשחק על השיטה שליד החלון, דרכו נכנס אור הדמדם של שקיעה. שניהם היו נערים בתחילת שנות ה-10 לחייהם. לג'וזף היה שיער שחור וקוצני, בעוד לצ'אק היה שיער חום בהיר וחלק. נראה שכבר מאוחר, אמר ג'וזף, בעוד צ'אק הניח את המשקפיים שלו באותו מקום. אני מקווה שסבא לא דואג. סבא שלך? אין סיכוי, אמר צ'אק. סבא שלי לעומת זאת... עכשיו זו בדיחה. אתה לא מכיר את סבא שלי כמו שאני מכיר אותו, אמר ג'וזף. הוא יודע לכעוס כשצריך. את סבא שלך אף פעם לא שמעתי מרים את הקול. נראה שלצ'אק לא הייתה תשובה הולמת, כי הוא החליט לשנות את הנושא. תגיד, מה דעתך על הזירה שבחרנו? אמר, והורה בידו על משקפי המשחק שנחו על השידה. זה מדבר, נכון? אמר ג'וזף. מעניין איך זה להיות שם באמת. ממה שאני שמעתי זה בטח חם מאוד, אמר צ'אק. חבל שהמשחק רק מראה לך את המקום ולא נותן לך את ההרגשה. היית רוצה להרגיש את האגרופים שלי? שאל ג'וזף בחיוך. אני לא הייתי רוצה להרגיש את המכות מהחרב שלך. איזה, לא פגעתי בך אפילו פעם אחת. צ'אק פנה אל החלון ונגע בו. אור השקיעה הוסתר, כשהופיע על גביו חלונית עם כיתוב עליה. חזרה למסך הקודם? כן? לא? תזכיר לי, אני אף פעם לא זוכר, אמר צ'אק. המשחק הקודם, הכוונה חלון רגיל, נכון? ככה סבא הסביר לי, אמר ג'וזף ולחץ על כן. החלונית נעלמה, ואור השקיעה הוחלף בנוף האמיתי שנח מבעד לחלון. מרחב ענקי ושחור משחור, מלווה בנקודות לבנות בוהקות קטנטנות. הנוף האמיתי ששני הנערים ראו מבעד לחלון כל ימי חייהם. החלל בו החללית בהם חיו, EGF, נע באיטיות, ללא כל מטרה או יעד. תודה רבה שהאזנתם לכרוניקת טריאל. סדר ההאזנה לכרוניקת טריאל תלוי לבחירת המאזינים. תוכלו להמשיך לצפות בכל קטע שאתם רוצים. בתיאור הסרטון תוכלו למצוא קישורים לדמויות שמומלץ להתחיל אותם אחרי שראיתם את הקטע הזה. כדי להציע דמויות חדשות לפרסום, הגיבו לתגובה הנעוצה בסרטון. ואל תשכחו לעשות לייק, לשתף ולהגיב לסרטון.